עכשיו. כן! כל הכבוד יובל ואופיר. עוד פעם, מוכנים? אתה למעלה. יאללה, תקפוץ. נועם, זה תהיה זה... היא עומדת על הרווח בגלל זה. תני לי יד ותקפצי. היי! מי יצאתי על צועדת הזאת? איזה פרחה קטנה היא. כיף? כיף? כן, כן, כן. זהו, עכשיו לשבת, לשבת, לשבת. כן, גם יובל? יובל, לשבת? תראה אותה איך היא עושה. מה זה, נהגת? תעשי מהידיים, תעשי מהידיים ככה. מה אתה מלמד אותה מוזיקה של זה?